הגענו לעוזר ישראל בגבורה, נכון? המכין מצד הגבר למדנו פעם שעברה. אז הגענו לעוזר ישראל בגבורה, בסדר? אז בדף שלפניכם בצד שמאל למעלה. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, עוזר, עוזר באלף, עוזר ישראל בגבורה. טוב, אז קודם כל חז"ל כידוע אמרו שהברכה הזו, או כל אחת מברכות השחר, היא ביחס לפעולה מסוימת שאדם עושה בבוקר כשהוא מתעורר. פעולת האזירה, לא יודע אם יש מילה כזאת, אזירה, זה בעצם מה שקוראים היום גרטל, לשים את החוט הזה, איך קוראים לזה? חגורה הזאת, כן? לשים את זה כמפריד בין החלק העליון שבאדם לחלק התחתון שלו. זה קודם כל הפשט. אבל כמובן שצריך להבין קודם כל מה זה גבורה. מהי מידת הגבורה? זאת סוגיה שלמה. מהי מידת הגבורה? אז זה נושא אחד שצריך ברור, צריך ברור ארוך ועמוק. נושא שני, זה מהי גבורתם של ישראל. אם תשימו לב, תסתכלו רגע בשורות הראשונות פה, גבורה מיוחדת היא גבורתם של ישראל. אם כן, יש גבורה ויש גבורת ישראל. מה שונה גבורת ישראל משאר הגבורות של עמי העולם? אז אם כן, כרגע אנחנו בעצם צריכים להגדיר שני דברים. א', מהי בכלל מידת הגבורה? וב', מהי הגבורה המיוחדת לישראל? שעל זה אנחנו מברכים, עוזר ישראל בגבורה. שאלה שלישית, איך אותה חגורה, אותו גרטל, שאנחנו שמים כמפסיק בין עליון לתחתון בגוף האדם, איך זה שייך לביטוי א', למידת הגבורה, וב', לגבורתם של ישראל? בסדר? אז יש לנו פה שלוש שאלות. השאלה הראשונה היא השאלה העיקרית, מהי מידת הגבורה? השאלה השנייה היא יותר מדויקת, מהי גבורתם של ישראל באופן ייחודי? והשאלה השלישית, איך זה בא לידי ביטוי בברכה הזאת, שמבטאת את הפעולה של ההפסקה בין העולם העליון בגוף האדם, לחלק העליון של גוף האדם, לחלק התחתון שלו. בסדר חברים? אתם ערניים או שאתם ישנים? קשה לי אם אנשים ישנים. אם אתם ישנים, אז גם אני הולך לישון. ערניים או לא? ערניים. או, זהו, זה יותר טוב. בסדר. טוב, אז אני הייתי רוצה קודם כל להגדיר טיפה את מידת הגבורה, אחרי זה להיכנס קצת לגבורתם של ישראל. אז יש כאן הרבה מקורות לפתוח, לא נפתח נגיד בעל פה. נתחיל אולי בהגדרה. אנחנו יודעים שרבי עקיבא דרש את הפסוק, שאנחנו רואים אותו כל בוקר, לך השם הגדולה והגבורה, התפארת, הנצח והעוד. יש בגמרא שתי דרשות, דעת רבנן, דעת רבי עקיבא. רבי עקיבא דרש כך, כידוע, לך השם הגדולה זו קריאת ים סוף, והגבורה זו מכת בכורות, והתפארת זו מתן תורה, הנצח ירושלים, העוד בית המקדש. אם כן, רבי עקיבא הבדיל בין גדולה לגבורה, בכך שגדולה שווה קריאת ים סוף, וגבורה שווה מכת בכורות. טוב, כל מי שחושב על מה שאמרתי עכשיו, שתי שניות ורבע, מבין מיד שרבי עקיבא שינה פה את סדר המאורעות ההיסטורי. אם רבי עקיבא רוצה לגלות לנו את סדר ההופעה ההיסטורית של הקדוש ברוך הוא מבחינה היסטורית, מבחינה טכנית, ודאי שמכת ים סוף קדמה שבוע למכת בכורות. קריאת ים סוף בליל תדווה בניסן, ומכת בכורות בכף א' בניסן שבוע לאחר מכן. לא, מה אמרתי? סליחה, הפוך. מכת בכורות, ליל תדווה בניסן, וקריאת ים סוף שבוע לאחר מכן. בסדר? אז למה רבי עקיבא הקדים את קריאת ים סוף למכת בכורות? אלא כנראה צריך לומר שרבי עקיבא לא בא ללמד אותנו סדר המאורעות. סדר המאורעות בין חמש למקרא, נקרא בתורה, עם ניקוד, בלי ניקוד, אנחנו נדע לזהות שקודם כל הייתה מכת בכורות, ואחרי זה הייתה קריאת ים סוף, ואחרי זה היה מתן תורה, ואחר כך הנצח זה ירושלים, כיבוש ירושלים, נגיד בימי דוד, ואחרי זה העוד זה בית המקדש, מקדש שלמה. לא צריך בשביל זה, כדי לקרוא את הפסוקים בתורה ובנביאים, אנחנו לא צריכים בשביל זה את רבי עקיבא. אלא רבי עקיבא לא בא ללמד אותנו סדר המאורעות ההיסטורי, אלא בא ללמד אותנו את מדרגות הגילוי האלוקי בעולם, שכבר אני מסביר שמבחינה הזו, מכת בכורות היא גילוי יותר עליון מקריאת ים סוף, אף על פי שמכת בכורות קדמה לקריאת ים סוף. אבל רבי עקיבא עשי את מכת בכורות אחרי קריאת ים סוף. מה ההבדל? מה ההבדל בין הגילוי האלוקי שנקרא גדולה, שיצא אל הפועל, שהתגלה בקריאת ים סוף, לבין הגילוי האלוקי שיצא אל הפועל שבוע לאחר מכן, שבוע קודם לכן, במכת בכורות, שלזה רבי עקיבא קורא גבורה. בסדר? עכשיו הגדרות. מה ההגדרה של מושג הגדולה? שורש ג' ד' ל' בלשון הקודש. מה זה גדל?
אומר הרב קוק, תסתכלו אחר כך עולת ריא א', על, על הדעה הזו בהגמרה, בויברך דוד, אז יש בעולת ריא א' לפני השתבח שמה, וגם בגמרה בעניה, על פי עניה וכו'. אומר, אומר הרב בעניה ובעולת ריא, גדולה שווה התפשטות כמותית. כלומר, כשאני רואה דבר שיש לו מרחב התפשטות גדול, זה יקרה גדולה. כלומר, כשאני רואה מציאות, שהיא מציאות, אני רוצה להגיד את המילה גדולה, כן? אבל רבה בכמות, נגיד ככה, זה יקרה גדולה. ולכן דוגמה, אדם שרואה אוקיינוס, רואה למאן דאמר ים התיכון, פעם ב-30 יום, מברך, ברוך שעשה את הים הגדול. למה גדול? מה קשורה פה המילה גדול? תשובה, גדולה שווה התפשטות כמותית. אז הקדוש ברוך הוא, איזה עוצמה יש לך שאתה יודע, ידעת ויודע להמשיך לברוא את הים הגדול? אתה מתגלה בהתפשטות כמותית, אוקיינוס, זה גדול. בסדר? בהקשר הזה אני רוצה לומר, אבל אין הבדל, למרות שבמבחינה מדעית וגם מבחינה רוחנית יש הבדל, אבל ברמת הנגלה, אין הבדל בין טיפה לטיפה בים הגדול. לכאורה כל הטיפות נראות זהות. אם כן, גדולה שווה הגילוי האלוקי המתגלה בכמות. ולכן, לך השם הגדולה זו קריאת ים סוף, הקדוש ברוך הוא שולט ומנהל את התפשטות הכמות בעולם על ידי זה שהוא מחליט מתי המים זורמים ממקום גבוה לנמוך ומתי הם עומדים כמו חומה, כמו שהיה בקריאת ים סוף. אז לך השם הגדולה זו קריאת ים סוף, גדולה שייכת להופעת אלוקית בהתפשטות כמותית, גדולה שייכת לשלטון האלוקי על ההתפשטות הכמותית הזו. מצוין. יופי. מה זה גבורה? גבורה זה משהו אחר לגמרי. גבורה זה לא הגילוי האלוקי שמתפשט בכמות. אלא גבורה, הכוונה גבורת הצמצום. כלומר, איך הקדוש ברוך הוא ברא עולם שיש בו נבראים, וכל אחד מהנבראים, הקדוש ברוך הוא מתגלה בו באופן מדויק. מילים אחרות. הגילוי האלוהי הכמותי נקרא שורש גדל, גדולה. הגילוי האלוקי האיכותי, כלומר, המדויק, האלוקות המתגלה בכל אחד מהנבראים, לפי הערך הספציפי, הפרטי, הייחודי, המדויק, זה יקרה גבורה. ולכן נגיד בצורה אחרת, אל שדאי שאמר לעולם הודאי, מידת אל שדאי היא מידת הגבורה. ויאמר אלוהים, יהי פיל. אני רוצה לגלות אלוקות בערך פיל. יפה. הייתי יכול לברוא את הפיל הזה ג'ירפה, לא יודע מה. הקדוש ברוך הוא החליט שהוא עוצר בפיל. אז הגילוי האלוקי הייחודי המתגלה בפיל הוא גבורה. הקדוש ברוך הוא צמצם את יכולת ההופעה שלו ושם אותה בגבול גזרה ייחודי שנקרא פיל. מה גילוי אלוקי של פיל? לא יודע. לא יודע. אבל הפיל זה לא זברה. לכן ויאמר אלוהים יהי זברה. אל שדאי. שאמר לו למודאי. ויאמר אלוהים יהי תפוז. יהי ברזל. יהי רובן, יהי שמעון וכו'. בסדר? לכן גבורה שווה הגילוי האלוקי הייחודי הפרטני המדויק. זה נקרא גבורה. לכן גבורה תמיד בחז"ל היא מופיעה עם גבורת הצמצום. לכן חז"ל אמרו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הגבורה. מה זאת אומרת? בשפה של הרב הירש שהיינו אומרים, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם למינו. מה זה למינו? כל מין ומין, הקדוש ברוך הוא ברא אותו עם אופי מסוים, עם תכונה מסוימת, עם טבע מסוים, עם DNA אלוקי מסוים, וכמובן גם DNA חומרי מעשי, וממילא עם ייעוד ותפקיד מסוים. לכן הגילוי האלוקי, האיכותי, היודע להבחין בין נברא לנברא, והנותן ערך מדויק לכל אחד מהנבראים, זה נקרא גבורה. לכן, לך השם הגבורה, זו מכת בכורות. מה קרה במכת בכורות? אומר רבי עקיבא, הבחנה בין הנבראים. ובפרט, הבחנה בין שתי בחינות הנבראים היסודיים ביותר בעולם הטבע ובמילה בהיסטוריה, קרי ישראל וגוי. בכור מצרי מת, בכור יהודי חי. הרב חלב כותב שיש הרבה הבדלות. נכון, בתפילה אנחנו אומרים, בהבדלה, מבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה וכו'. אומר הרב חלב, יסוד כל ההבדלות שיש בעולם היא ההבדלה בין ישראל לעמים. המבדיל בין קודש לחול, בין ישראל לעמים. לכן, ההבחנה בין ישראל לעמים, שיש יהודי, ויש לו אישיות, תכונה אלוקית, ייעוד ותפקיד. ויש גוי, יש לו אישיות אחרת, ייעוד ותפקיד אחרים. וכולי. ההבחנה הזאת, היא נקראת מידת הגבורה. לכן, השלטון האלוקי, בכמות, בים,
לקריאת ים סוף. לך השם הגדולה זו קריאת ים סוף. השלטון האלוקי באיכות, כלומר בגילוי האלוקי הייחודי המתגלה בכל נברא, לפי אופיו, וממילא בהבחנה ביניהם, יקרא גבורה. לכן לך השם הגבורה, זו מכת בכורות. לכן אף על פי שמכת בכורות קדמה בשבוע מבחינה היסטורית לקריאת ים סוף, יקדים רבי עקיבא, אף על פי שמכת בכורות קדמה שבוע לקריאת ים סוף מבחינה היסטורית, יקדים רבי עקיבא את קריאת ים סוף לפני מכת בכורות. כי רבי עקיבא, כמו שאמרנו מקודם, לא בא ללמד אותנו מהוראות ההיסטוריה. את זה אני יכול לקרוא בלי ניקוד. זה גם ילד יודע בן חמש למקרא. אבל להבין את סדר ההתגלות האלוקית, ההתגלות האלוקית בערך או במידת הגבורה, הוא יותר עצומה, יותר איכותית, יותר מדויקת, יותר עמוקה, מאשר הגילוי האיכותי, מאשר הגילוי האלוקי במידת הכמות בגדולה. רק עוד משפט אחד. לכן המילה הראשונה בשולחן ערוך היא התגבר. לא כתוב ישקים, ולא כתוב יתעורר, ולא כתוב עוד כל מינים כאלה. יתגבר. למה? כי בעצם כל השולחן ערוך זה גבורה. מה שולחן ערוך? זה איך לגלות את האלוקות בזמן, במקום, במצב, בסיטואציה, נתונים. זמנים שונים, מקומות שונים, סיטואציות שונות. זו מידת הגבורה. איך לגלות האלוקות בצורה מדויקת בכל פרט מפרטי החיים. האלוקות המתגלה בפרט מסוים, היא לא אותה האלוקות המתגלה בפרט אחר. לכן המילה יתגבר, הייתי אומר, זה ראש החץ. זה הסימן של כל היהדות כולה. שולחן ערוך כמצוות, כביטויים אלוקיים באופן מעשי, ברמה מדויקת, דקדקנית של כל מצב בחיים, זה נקרא התגבר. לכן כששולחן ערוך כותב התגבר, וכולי, למה הוא מתכוון? הוא מתכוון שהיהודי צריך להיות גיבור. מה זה גיבור? תכף נגיע למידת הגבורה המיוחדת של ישראל, קודם כל בכלל הגדרה מידת הגבורה עכשיו. להיות גיבור זה לגלות את האלוקות המיוחדת בכל פרט מפרטי החיים. ולכן למשל, בין 12.5 ל-1 ו-10, לפחות למי שהחליט להיות פה כרגע, האלוקות מתגלה דרך שיעור. וב-1 ו-10, האלוקות מתגלה דרך ארוחת צהריים. וב-1.5, דרך תפילת מנחה. וכולי, זה הדרך. בסדר. לכן אמרו חכמים, שאותה מידת הגבורה שהקדוש ברוך הוא איתה ברא את העולם, והרב מזכיר את זה באורות, זה אותה מידת הגבורה שהקדוש ברוך הוא דרכה נתן לנו את התורה. התורה ניתנה בגבורה, כמו שמעשה בראשית, בריאת העולם הופיעה בגבורה. זו אותה גבורה. אותה גבורה זה הגילוי האלוקי הייחודי בכל פרט מפרטי החיים. אז כמו שיש בכל פרט מבחינת עולם הטבע, הנבראים, כך יש בכל פרט ביחס לתורה. תורה, מצוות וכו'. אני מצליח להסביר את זה או לא? כן או לא, חברים? כן. לכן צריך להיות גיבורים? יש הרבה אנשים גדולים. נראה אותך רק שנייה. להיות גדול בינינו זה לא חוכמה. להיות גיבור? יש מאמר של הרב קוק, מאמרי ראייה, הספדים, יש כמה מאמרים הספדים. אחד הספדים על רב מואליבר, שקבור במזכרת בתיה. אז הרב שם עושה הבחנה בין גדולי ישראל לגדולי גיבורי ישראל. אומר הרב, הגלות לימדה אותנו רק מה זה גדולי ישראל. תורת ארץ ישראל מלמד אותנו מה זה גדולי גיבורי ישראל. מה ההבדל? אדם גדול בישראל זה אדם שזורם בו זרם חיים אחד. בתוך זרם החיים הזה יש הרבה פרטים. בסדר, גדול, התפשטות כמותית. אדם שהוא גדול גיבור, זה אדם שיש בו הרבה זרמים של חיים שזורמים בו. הרב כותב שמונה קבצים על עצמו, יש הרבה, כל הזרמים שולטים בי, זה לשונו. כל הזרמים שולטים בי. המון זרמים. שם מדבר למשל על הרב מואליבר זצ"ל, כנראה גם כתב את זה על עצמו הרב. מצד אחד זרם הקדושה, התורה, יראת שמיים, ומצד שני אהבת הארץ, ההתיישבות וכו'. כל הסוגיה של ארץ ישראל, הלאומיות הארץ ישראלית וכו'. זה שני זרמים. נכון? אז בגלות הורגלנו לגדולים. בארץ ישראל צריך להתרגל לגדולים גיבורים. איזו גבורה להזמין את הרב קוק להיות רב קהילה בחוץ לארץ, ובשבת שעשו לו מבחן באחת הקהילות, אז לפני שבת הרב הולך לחדר האוכל כדי להכין משהו לכבוד שבת. אמרו הקהילה, ראשי הקהילה, ביטול תורה. זאת אומרת, הרב נכנס למטבח להכין משהו לכבוד שבת? כן, רק שחוץ זה גמרא מפורשת, שולחן ערוך מפורש, מה נעשה? לכבוד שבת. זו גבורה! איך אתה מגלה את הקדושה שלך בלהכין דג לשבת? כמובן לא קיבלו אותו בעקבות זה. לא נגיד את הקהילה שם. למה? כי התפיסה היא תפיסה של גדולה. ולא תפיסה של גדולה וגבורה. ברור? זה יסודי מאוד מה שאנחנו עכשיו מדברים פה. זה מאוד יסודי. לכן כל היהדות כולה זה להיות גיבור. מה זה להיות גיבור? זה לגלות את האלוקות בערך המדויק שלה
בכל נקודת זמן ובכל מצב, בכל סיטואציה בחיים. ממילא חלק מהגבורה, זה גם להתגבר על מעכבים שמפריעים לגלות את האלוקי המדויק הזה, בכל מימד של חיים. נכון, תכף נדבר על השלב השני. כן, בבקשה. עוד לא דיברתי על זה. במכת בכורות, כן. נכון, אבל כנראה שמכת בכורות זה היה מכה בפטיש, מכת בכורות זה היה סמל לכל עשרה מכות, אתה צודק. נכון, אבל מכת בכורות זה הביטוי של זה, זה התמצית של זה, זה התרכיז של זה. בסדר? הבכור, כן, אתה בכורי וראשית עוני. בכור זה הכוח, בכור זה הביטוי לכוח. כן, אז הביטוי לכוח המצרי בא לידי ביטוי בבכור, ובא לידי ביטוי במכת בכורות, שמצרי מת. זה. כן, הבכור הוא התמצית, אבל זה נושא חדש, אני לא רוצה לפתוח את זה כרגע. זה נושא שלם בפני עצמו. כן, למה בני בכורי ישראל, למה דווקא עם ישראל נקרא בכור. טוב, סוגיה. בכל אופן, כן, מה יוצא לפי זה רבותיי? הגדרת מידת הגבורה, בשונה ממידת הגדולה. מידת הגבורה היא הגילוי האלוקי, הייחודי, המדויק, הוא ממלא האיכותי, שבכל אחד מהנבראים בטבע, ובכל אחד מהמצבים והמאורעות, נקרא זה ככה, בהיסטוריה. זה נקרא גבורה. טוב, אז אם זה ככה, אז גם הגויים יכולים להיות גיבורים. אז למה אנחנו אומרים עוזר ישראל בגבורה? דווקא עם ישראל הוא עזור בגבורה. גבורה היא מידה שכל אדם אמור להיות גיבור. כלומר, אמור לגלות את האלוקי באופן ייחודי. טוב, אז קודם כל ברור שהגויים אין להם את היכולת הזאת, התכונה הזאת, זה לא האישיות שלהם ולא התפקיד שלהם. אבל כאן אנחנו צריכים להתקדם עוד שלב אחד. וזאת נקודה מאוד עמוקה כדי להסביר את המשפט הזה למה זה לא באישיות של הגוי. המהר"ל כותב שיש שתי הבנות במושג הגבורה. דוגמה, אתן דוגמה. בסדר? נגיד שיש פה מולי חתול. איך נקרא לחתול? מיהו. בסדר? יופי. אני וחתול עושים הורדת ידיים. אני ומיהו עושים הורדת ידיים. לא מחייכים במחול מאיר בשנים האחרונות, מה קרה? מה, אתם קבועים? מה? אם כן, אני וחתול עושים הורדת ידיים. יופי. ניצחתי את החתול. תגידו עליי, אתה גיבור. יופי. הגיע שלב ב', כן, עליתי לחצי גמר. הגיע אריה. אריה הוא גם ממשפחת החתולים. נכון? יופי. אני עושה עם אריה הורדת ידיים, אריה מנצח. אומר המהר"ל, אם היית אומר, אני גיבור, כשניצחת את החתול, זו גבורה יחסית. ביחס לחתול אתה גיבור. אריה היה שזה יחסי, שאם יבוא אריה, אתה תפסיד. אז ביחס לאריה אתה כבר לא גיבור. לכן אומר המהר"ל, אי אפשר להגדיר את מידת הגבורה כלהתגבר על מעכב באופן יחסי. אנחנו, בלקסיקון שלנו, בהגדרות שלנו, קולטים את מידת הגבורה כדבר יחסי. אני גיבור ביחס ל. אומר המהר"ל, זה לא נכון, זה טעות. כי מה שא' גיבור ביחס לב', הוא לא יהיה גיבור ביחס לג'. א' ינצח את ב', ג' יכניע את א'. בסדר? לכן גבורה היא לא יכולה להיות יחסית. גבורה היא לא השוואתית, היא לא תחרותית. דרך אגב, כל סוגיית התחרות, בכל תחום, החל מציונים בתעודה והמשך בספורט, והמשך בכל תחום, כל סוגיית התחרות היא סוגיה הפוכה לגרמה מתפיסת היהדות. למה? כי זה יחסי. אני לא משווה את עצמי ביחס אליך. אני צריך להשוות את עצמי ביחס לעצמי. האם אני מצליח להוציא את עצמי מהכוח אל הפועל? ומה זה העצמי הזה שנקרא האדם? האדם כולל בתוכו שני כוחות, כידוע. כולל נפש אלוהית נקרא לזה, כולל נפש בהמית. זה חלק ממני, שני הכוחות האלה. הנפש האלוהית היא עצמית, הנפש הבהמית היא חיצונית, בסדר. אבל יש באדם שני כוחות. יצר טוב, יצר רע. נשמת חיים, עפר מן האדמה. נפש אלוהית, נפש בהמית. יפה. איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. מה זאת אומרת? אף אחד לא אמר לך. כל אחד מאיתנו, אם אתה רצים, רוב היושבים פה נראה לי, היו בצבא. יופי. כשאנחנו עושים תרגיל וכובשים איזה אר, כובשים איזה גבעה. האם אנחנו אומרים, האם כשאנחנו אומרים, כבשנו את הגבעה, הכוונה שהעברנו מכבש, והפכנו אותה מהר למישור. זאת הכוונה? לא. מה שקוראים היום מכבש, יכול להיות שזה טעות בהקשר הזה. כן, המכבש הוא הופך איזה, איך נקרא לזה? איך? תלולית בקרקע הופך אותה למישור. בסדר, אבל שורש כבש בתורה, או בחזל, זה לא לבטל את א' ולהפוך אותו לב', כלומר לבטל את הגבעה ולהפוך אותה למישור. לא, אלא כשאנחנו רואים כבשנו את הגבעה, הכוונה עד היום האויב שלט בגבעה, עכשיו אנחנו שולטים בגבעה. הגבעה קיימת, הגבעה הייתה לפני כן והיא תהיה אחרי כן.
לכן, יפה. אז מה זה לכבוש את יצרו? לכבוש את יצרו, אין הכוונה לבטל את היצר. אין הכוונה לבטל את הגבעה ולהפוך אותה למישור. אלא לכוון את הגבעה למטרות הנכונות. לכן לעובדו בכל לבביך, בשני יצריך. שני ביתים יש שם בלבביך, נכון? לא כתוב, הוא לעובדו בכל ליבך, בכל לבביך. דרשו חכמים בכל לבביך, שני לבים, שתי לבבות יש. לב אחד זה יצר טוב, לב שני זה יצר רע. אנחנו צריכים לעבוד את השם ביצר הטוב ובצד הטוב שביצר הרע. עכשיו שאלה חדשה. איך אנחנו יודעים לזהות את הצד הטוב שביצר הרע? שאלה שנייה, איך יודעים לייחס את היצר הטוב לצד הטוב שביצר הרע? וכו', טוב, שאלות גדולות. אבל בכל אופן העיקרון, היהדות מעולם לא דיברה על ביטול היצר. היהדות דיברה על כיבוש היצר. מה ההבדל? ביטול, הרגת את היצר הרע. כיבוש, יש יצר הרע. אתה משתמש בו לעבודת השם עם היצר הטוב. ולעובדו בכל לבביך. בשני יצריך. בסדר? לכן, מושג הכיבוש, זה יש באדם נפש אלוהית, יש באדם נפש בהמית, והתפקיד שלנו זה בעצם שהנפש האלוהית שהיא הפנימית, היא עצמית, היא תנהל את החיים שלנו, ובמילא היא תיתן את הערך ואת הכיוון ואת גבולות הגזרה ואת המגמה ואת המטרה של המעטפת של הנפש הבהמית שלנו, של יצר הרע. זהו גיבור הכובש תצרו. מידת הקבורה היא לא ביטול, היא כיוון. יש הבדל בין לבטל כוח בין לכוון את הכוח. בסדר? בית, אם זה ככה, אז גבורה זה לא יחסי, כי שני הכוחות האלה, יצר טוב ויצר רע, נמצאים בתוכי. לכן הגבורה לא יחסית, לכן את זה הוא גיבור. הכובש תצרו. האם אתה יודע לגלות את הערך האלוקי האיכותי המדויק של הנפש האלוהית, של הנפש הבהמית ושל היחס ביניהם? זאת השאלה בעצם. זה נקרא גיבור, הכובש תצרו. ולכן, מידת הגבורה ככותרת ראשית, זה הגילוי האלוקי הייחודי בכל פרט. מידת הגבורה הישראלית, בשונה מגבורה של גויים, שגבורה של גויים היא גבורה יחסית, אומות העולם לא יודעים לגלות גבורה עצמית, לכבוש את היצר. זה לא התכונה שלהם, זה גם לא הייעוד שלהם. הם יודעים לנצח במלחמות, לנצח בטכנולוגיה, וכולי, זה הדרך דוגמאות, בסדר. אבל זו גבורה יחסית, זו לא גבורה עצמית. אני עכשיו, אני יודע מה, ממציא איזה איזושהי אפליקציה, שצריכה לתת לי איזה פונקציה. עכשיו נתקעתי, אני כבר חודש תקוע על איזה משהו שמעכב שם את העניינים. טוב, אחרי חודש, אחרי עבודה מאומצת, התגברתי. יפה מאוד, אבל האפליקציה הזאת זה לא אתה. זה לא אתה. אנחנו לא מזלזלים בהתגברות על, על, על דברים חיצוניים, אבל איזה הוא גיבור, באמת, זה גבורה עצמית. אני מתקדם, שאלה 3. מה זה עוזר ישראל בגבורה? מה זה העזור הזה? בדיוק זה. החלק העליון של האדם יותר הצד הרוחני שלו. המוח, הלב וכו'. החלק התחתון של האדם יותר הצד הבהמי שלו. אתה יודע לעשות הבדלה בין העליון לתחתון ואחרי זה לייצר את הקשר הנכון מכוח ההבדלה הזאת בין העליון לתחתון? זהו גיבור כובש תצרו. זה עוזר ישראל בגבורה. דרך אגב, היום להלכה, מחילה מכבודנו, אנחנו, נראה לי שרוב ככל היושבים פה לא הולכים עם גרטל. גם לי אין גרטל. נכון, אז יש כאלה אומרים, החגורה. יש, ומי שלא הולך בלי חגורה, יש כאלה אומרים, מחילה מכבודכם, הגומי של התחתונים. בסדר, גם זה, זה. אבל גם אם אדם הולך עם גרטל בצורה שאמרתי כרגע, הוא צריך להיות מודע לזה. יש חלק עליון בי, יש חלק תחתון בי, יש חלק אלוהי, יש חלק בהמי. מי מנהל פה את מי? אנחנו לא מבטלים את הכוח הבהמי. אבל הכוח האלוהי נותן את הערך, הוא שם גבולות גזרה. הוא מגלה את המטרה, את המגמה של, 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 של הממד התחתון. בסדר? אז אם כן, אמרנו 3 דברים, רבותיי. א', מידת הגבורה, גילוי אלוקי, ייחודי, פרטני, מדויק. הגבורה הישראלית היא גבורה עצמית ולא גבורה יחסית, כלומר, היא גבורה באדם עצמו, הכובש תצרו, היצר הטוב והיצר הרע, הנפש האלוהית והנפש הבהמית, כשנוצר היחס הנכון ביניהם, הנפש האלוהית כמנהלת את הנפש הבהמית. ונקודה שלישית, לכן אנחנו מברכים, עוזר ישראל בגבורה, כי באמת העזור הזה הוא בעצם מייצר את ההבדלה, ורק מכוח ההבדלה יהיה החיבור. מלשון עזור. חוגר. בסדר? טוב, עכשיו אחרי כל זה, אפשר סוף סוף לקרוא משהו. אנחנו. הקב"ה, אני מסכים. הקב"ה חוגר אותנו, שאנחנו בבוקר
כלומר, אני אגיד את זה בצורה אחרת רגע. הקדוש ברוך הוא עזר אותנו בגבורה, הכוונה, אני איתך. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו ככאלה שמסוגלים להיות גיבורים. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם תכונה, עם אופי, עם סגולה, שאנחנו מסוגלים להיות גיבורים. על גבי זה שהוא ברא אותנו ככאלה, ואנחנו אומרים, תודה לך השם, עוזר ישראל בגבורה שברא אותנו ככאלה, עכשיו אדם קם בבוקר, הוא מתחייב גם להיות גיבור בפועל. כמו שרב ציודה היה אומר, קדושים תהיו. קדושים זה עובדה או ציווי? האם אגב הוא אמר לנו קדושים תהיו, כלומר אתם קדושים? או אתם קדושים באופי או בטבע, הוא בטבע, או שקדוש ברוך הוא אמר לנו קדושים תהיו, הכוונה תבחרו להיות קדושים. אמר רב ציודה, זה אותו דבר. אי אפשר לצוות על משהו לא האופי שלך. אז קודם כל, קדושים זה עובדה. אנחנו במהותנו, ישראל קדושים. ב', עכשיו אחריותנו. איפה האחריות שלנו? האחריות שלנו זה לבחור להופיע את הסגולה הזאת. אז אנחנו קדושים בסגולה וצריכים להופיע את זה בבחירה. אותו דבר פה. אנחנו גיבורים בסגולה וצריך להופיע את הגבורה הזאת בבחירה. אני אתן לכם דוגמה. היה פה פעם יהודי במכון מאיר. ישב פה שנה, לפני הרבה שנים, לפחות 20 שנה נראה לי. והיינו בקשר טוב. ואחרי שנה הוא אומר לי, תשמע, היה לי שנה מאוד טובה, היה פה בעיקר בכיתת אמונה. מאוד טוב, מאוד, מאוד זה. רוצה להודות לך על כל השנה הזאת וכו', אבל החלטתי, כך אומר לי, החלטתי להישאר חילוני. ציטוט, החלטתי להישאר חילוני. לא חוזר בתשובה. היה לי מאוד מעניין, להכיר את היהדות וכל זה, ואני אישר חילוני. היות והייתי איתו בקשר מצוין, אמרתי לו שתי מילים. נכשלנו איתך. כישלון! למה? כי כל היהדות זו גבורה. גבורה זה בא לתאם איתו בשכון ארוך. זה לא גבורה להיות בחכם תיאוריה, סליחה שאני עכשיו בהתקפה. זה לא חוכמה להיות פה בכיתת אמונה. מה החוכמה כיתת אמונה? איזה יופי, פעם קראו לזה הפקולטה לנבואה. כיתת אמונה, שומעים רעיונות יפים, נשגבים, מרוממים, מופשטים. איפה זה יכול להישאר חס ושלום? במוח או בקלסר. אחי, מה אתה עושה צחוק? כל הרעיונות האלה זה קלסר? הרעיונות האלה זה חיים? אתה מגלה את זה בפועל בחיים או שאתה משחק בכאילו? איפה זה בחיים? מכון מאיר זה לא להכיר את היהדות. מכון מאיר זה לחזור בתשובה. זה מכון מאיר באמת. סליחה שאני נופל עליכם משום מקום על הבוקר או על הצהריים. לא, שלא תהיה פה טעות. כי כיתת אמונה זה המקום הכי מלטף במכון מאיר. הכי נעים. הכי נוח. יושבים בסבבה, פעם אחת בכיתה אומר לי פה, אני שואל אותו, מה שלומך? אומר לי, סבבה. ככה רגל על רגל, ככה, ככה, סבבה. וואי, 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 כשראיתי את הרגל הרגל הזה עם הסבבה, נכנסתי, תגיד לי, מה היהדות זה משחק? מה, אתה בא פה לטיול? אתה בא פה לעבוד. אתה בא פה להשתנות. אתה בא פה להיות בן אדם אחר. וזה דורש גבורה, כי אתה צריך לוותר על דברים. כי אתה צריך לגלות את האלוקות על פי השולחן ערוך. זה לא בכאילו פה, אז אמרתי לו, טוב, בחור נחמד שלנו בקשר מצוין, נכשלנו איתך. דרך אגב, הוא לא נעלב, כי הוא הבין מאוד מה דיברתי איתו. הוא אומר לי, בסדר, זאת הבחירה שלי. אמרתי לו, בסדר, הבחירה שלך, זה החיים שלך, מה אתה רוצה מן? אבל זה כישלון. זה לא הצלחה. צריך להבין את זה. יהדות שווה גבורה. אני אומר את זה הכי, הכי פשוט שאני יכול. יהדות שווה שמירת מצוות. יותר עמוק. יהדות שווה גילוי אלוקי מדויק בכל פרט מפרטי החיים. שזה יוצא לפועל, גם בשמירת מצוות. ברור. למה אתם נבהלים ממה שאני אומר לפי חלק מהפרצופים היושבים פה? הם חושבים שאני לא יודע שמכון מאיר זה באהבה ובאמונה, ובנחת רוח תגיע בטוח, וכו'. למה זה מביא למה שאני אומר? כי פתאום נאמרים דברים שמטלטלים. כי זה כבר לא רעיונות. זה כבר מציאות חיים. זה דורש גבורה, זה דורש להתגבר. על מפריעים, על מעכבים, זה דורש להיות מדויק. כן. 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 כל מה שדיברנו פה, צודק. זאת אומרת, אני מברר על המציאות שנתת לי. מתוך זה, אני צריך להבין שאני צריך להתחיל... מצוין. מה שם כבודו? יורם אומר ככה. אני מברך בבוקר בקעות השחר. הרי המשהו הראשון בתחילת שנה אמרנו,
ברכה לשון הברכה, נכון? מה זה הברכה? הברכה זה המשכה. כן, המשכה, להמשיך. כלומר, אני מברך על זה שהקדוש ברוך הוא שם בנו את הכוחות האלה, את היכולות האלה, את הכישרונות האלה, ואני, מהן, כן, הייתי אומר ככה, ברכות השחר זה קודם כל, נקרא לזה, הכרזה, כן? ברכות השחר זה קודם כל הכרזה, הקדוש ברוך הוא בראת אותנו ככאלה, תודה רבה לך, בית, הכרזה שנייה, ואנחנו נעשה כל מה שביכולתנו, כמה שאפשר, כדי לממש את זה בפועל. זה שני הדברים. ברכות השחר זה הכרזה מי אנחנו, והכרזה שאנחנו מסתערים להיות כאלה. אנחנו לא אומרים מי אנחנו בתיאוריה, אנחנו רוצים במעשה להיות כאלה, ונשתדל להיות כאלה, ונתאמץ להיות כאלה. זה הברכה. ברכה, הברכה, המשכה. בסדר? טוב, בואו נקרא רק קצת מהרב, כי לא קראנו כלום. אומר הרב בצד שמאל, גבורה מיוחדת היא גבורתם של ישראל. אז אם כן, מידת הגבורה, הסברנו הגילוי האלוקי הייחודי והאיכותי המדויק, בכל מצב, בכל זמן, בכל מקום, בכל סיטואציה. מה הגבורה המיוחדת של ישראל? שהיא לא גבורה יחסית, היא גבורה עצמית. כלומר, גבורה מיוחדת היא גבורתם של ישראל, גבורה מצטיינת לא בכיבושים שמחפשים את אחרים. אני הופך להיות גיבור כי כבשתי אותך. לא, מכניעים אותם או מאבדים אותם. לא, אני לא גיבור יחסי אליך, כי ניצחתי אותך, כי כבשתי אותך, כי הכנעתי אותך. לא. אלא גבורה שבעיקרה היא קשורה בכיבוש שאדם כובש את עצמו. ומה זה עצמו? זה שני הממדים שבו, העליון והתחתון, האלוהי והבהמי. גבורת הנשמה האלוקית, הרוח האצילי של האדם, זה החלק העליון, שמחבש את הגוף, מחבש, אין כוונה משמיד, כמו שאמרנו, כבשנו את הגבעה, עכשיו אנחנו שולטים ומנהלים אותה, לאן אנחנו לוקחים אותה. שמחבש את הגוף הבהמי ואת אבותיו הגסות והשערות. לכן הפסוק במשלי אומר, טוב, גיבור, מי? טוב ערך אפיים, איך זה הפסוק אומר? טוב גיבור, טוב ערך אפיים. בואו תעזרו לי, נו. טוב ערך אפיים מגיבור, ומושל ברוחו מלוכי דיר, זה הפסוק. טוב ערך אפיים מגיבור. פשט, טוב ערך אפיים, בוא נראה שאתה גובר על עצמך, על מידת הכעס שלך. הנפש הבהמית שלך שרוצה לכעוס עכשיו, אתה מתגבר עליה. טוב ערך אפיים מגיבור, איזה גיבור? גיבור שהוא גיבור יחסי. נכון? עוד פעם, טוב, ערך אפיים מגיבור, והוא מושל ברוחו מלוכד עיר. אנחנו מאוד מעריכים לוכדי ערים, מאוד מעריכים גיבורים יחסיים. ערך אפיים, מושל ברוחו, זה גיבור אמיתי. דרך אגב, יש כוזרי, רבי דלוי כותב, מצד האמת שמנהיג בישראל, לא יכול להיות אדם שהוא לא ערך אפיים ומושל ברוחו. אתה לא יכול להיות גיבור ולוכה דיר כלפי חוץ, אם אתה לא גיבור, כלפי פנים. טוב, אז אפשר לפטר את רוב הפוליטיקאים. כן, גם זה נכון. הלאה. טוב, אבל זה תהליך. תהליך ארוך. גבורת ערך אפיים הטוב מגיבור ומושל ברוחו מלוכה דיר. הנה הפסוק. זאת היא הגבורה האזורה לישראל. תכף הרב אסביר את האזור. הנאותה ליסוד המוסר הטהור והרמת ערכו של אדם ביתרונו מן הבהמה. הראויה להאמיר בעיקרה קצ'ר ימיני כשהוא שם את החגורה. בחיזוק המותניים, עכשיו שימו לב, כן, עוד נקודה. אדם שם את האזור בדיוק במותניים, במעבר בין העליון לתחתון, במחבר בין העליון לתחתון. מה יש למותניים האלה? מה זה המותניים? המותניים, כן, אני לא יודע להסביר את זה רפואית או ביולוגית, אבל המותניים זה בעצם החלק שהוא החגורה, כן, זה נקרא חגורת הגוף. זה היציבות של הגוף. היציבות שנותן לך יכולת פעולה. כן, זו הכוונה. אז המותניים, לכן הוא שם את זה דווקא על המותניים, בחיזוק המותניים בכלל, להיות יותר חמוש במלוא הכוח ולהבדיל. אז מצד אחד המותניים זה סמל לכוח, ליכולת עשייה, לפעולה וכו', אבל מצד שני, מתי באמת המותניים הם יקבלו את המותניות שלהם, את הכוח שלהם? כשאתה יודע להבדיל בין העליון לתחתון, ולהבדיל עם זה בין החלק השפל של הגבייה, הצד הנמוך, מתחת לחגור, לעזור, לחלקה העליון. פסיק, צריך להיות כאן, לחלק העליון האלוקי שלו. שיהיו הכוחות המתאים את האדם לצידו הבהמי, מושפעים להיות תיאורים ומשועבדים לגבורת הלב וגם גבורת המוח, המתמלא אור סטוער ורגש מלא קודש בשאיפה עליונה לגבורה של מעלה. על חלק טוב זה, המיוחד לכללות האומה, החלק, התכונה הזאת היא בכלל ישראל. ביסוד גזע קדושת נשמתה זה הגזע שלנו, זה התכונה שלנו, זה האופי שלנו, זה ה-DNA הרוחני שלנו. המהירה לכל אחד מאישי הבהדרת כבודה יבוא אדם ויאמר, טוב, זה הכוח של כלל ישראל. לא נכון. זה הכוח של כלל ישראל והכוח של כל אחד מאיתנו, כפרט ישראל שיונק את כוחו מכלל ישראל הזה.
על הכישרון הזה, על הכוח הזה. הוא אומר על האחריות שלנו לממש את זה בפועל. איננו מברכים לעוזר ישראל בגבורה. איזה כיף להתחיל שיעור בזמן, לסיים בזמן. תלכו לאכול נורמלי בזמן. והכל טוב. ברוכים תהיו. שער כוחכם. ברוכים תהיו. יש הפתעות בחיים. אני למדתי פה, אני פה כמעט 30 שנה, צריך לעשות תשובה, גם רבנים צריכים לעשות תשובה. הם הראשונים שצריכים לעשות תשובה. טוב.